אנחנו ראינו בהקדמה של המסילת ישרים. ההקדמה של המסילת ישרים לרבי משה חיים מוסר תורה עליו השלום, שהוא התווה לנו דרך איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא. הוא התווה לנו דרך איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא. להגיע לקדוש ברוך הוא, להגיע באמת, כמו שהרב כותב, להגיע ליראת השם, לאהבת השם, להגיע לאמונה שלמה בשם, זה לא ייתכן בלי ללמוד, בלי להשקיע. אין דבר כזה. אומר הרב, איך תבוא היראה? לבד? אם לא יעיין בדבר הזה מאוד מאוד, איך תבוא היראה? מאין תבוא האהבה? מאין תבוא האמונה לאדם? הרי אם אדם לא יתעסק בדבר יום, אותי ידרושו ליום יום, אפילו תיקחו לאבדים בשאר הדברים, אדם שלא מתאמן, הוא רוצה להתאמן, הוא בא מתאמן פתאום, הוא מרגיש שהוא לא יכול, למה הוא לובן, הוא כבר לא בכושר. אבל יש שזה באמת מתאמן ומתאמן, אז לאט לאט זה הופך להיות יותר ויותר חלק מהמציאות שלו, והוא כבר מיומן, הכל טוב, השרירים שלו חמים, הוא לא נתפס ולא כלום, הכל בסדר. זה מה שאומר הרב. האהבה כמוכן, אם לא נשתדל לקבוע אותה בלבבנו, בכוח, כל האמצעים המגיעים אותנו לזה, איך נמצאה בנו? איך אדם יגיע לאהבת השם? מאין יבוא הדבקות וההתלהטות בנפשותנו, אם הוא יתברך ועם תורתו? הרי רבותיי, אם אדם אין לו אהבת השם, ואין לו התלהטות, מה זה התלהטות? חום. בהגיגית יבארש, הוא מתפלל בדבקות, הוא מתפלל בכוונה, הוא מתפלל באהבה. הוא לא מתפלל כמי שכפאו של, יאללה, בוא נתפלל, נו, איך גמרא קורא לזה כמסעוי. כמו אדם שיש לו מסע על הגב, צריך לפרוק אותו מעליו. יאללה, נו, נגמור עם זה, נתפלל ונלך. תגיד, מה אתה בא לפרוק כרטיס? אתה צריך להבין שלהתפלל הקדוש ברוך הוא זו מתנה. פעם שאלו את האדמו"ר רבי זלמן מלאדי, בעל התניא, היה גדול ועצום. היה מתפלל שלוש שעות תפילת 18. שאלו אותו הרב, למה כל כך ארוך? אמר, תגיד לי, אם המלך היה נותן לך רשות לדבר איתו, ואולי היה מגביל אותך בזמן, היית מקצר או מאריך? אולי לא היית רוצה להפסיק לדבר עם המלך. אז אני, יש לי זמן לדבר עם המלך, לכם לכם הקדוש ברוך הוא, אז מה? כמסיח לפני המלך, דבר איתו. כשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם מתפללים. דע לפני מי אתה עומד. מה זה דע לפני מי אתה עומד? מה, אני לא יודע לפני מי אני עומד. ממש לא. האדם צריך להרגיש השם לידי, בזמן שאני מתפלל 18, אני מדבר איתו ממש כאשר זה בריא של רעיון. זה מטורף, רבותי, הקדוש ברוך הוא כביכול אומר, איך כתוב שם? אפנה מכל העסקיי, חס ושלום, זה היה בשביל שכתוב בכללות. אז בשביל חס ושלום להקות בשונאי ישראל. אז מידה טובה מרובה מידה טובה, ברוך הוא כביכול להתפנה מהכל, וכביכול לא להתפנה מהעסקים, הקדוש ברוך הוא אין... זה לא בן אדם, וזה רק אם יכול לסבר את האוזן, כי ככה זה המדרש אומר שמי קשה מלוקנו, באותו שנייה, באותו רגע, הוא עונה לפלוני בשוויצריה ולאלמוני באנגליה, ופה אישה על המשבר הוא עונה לה, ופה הוא עונה לזה בתוך מצולות יד, בשנייה הוא עונה למיליארד בני אדם, והנה תיקח את ראש השנה, כולם עוברים בפניו כבני מרון, כמה זמן הקדוש ברוך הוא שופט העולם בראש השנה? שנייה. צריך לראות זמן, אין מציאות של זמן. צריך לראות המציאות האלה של עבר, הווה, עתיד, לפני, אחרי, זה מהויות שקיימות רק בגשמיים. קדוש ברוך הוא לא מוגבל בכלום. ולכן הסקירה שלו זה רגע כממרן, זה רגע, פעם, נגמר. אז כל אחד צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא אין אצלו כזה דבר של זמן, של עוד מעט, אחר כך, לפני, אחרי. תמיד שאתה מדבר איתו, מי כאשר אולי וכל קורא לו אליו, זה לא האדם, מה אני אעשה לך, כן, אני עוד מעט אחזור אליך, אני אחזור אליך, אין דבר כזה. באותה שנייה הוא עונה. באותה אישה על המשבר, ואותו אחד שצריך ישועה בפרנסה, אותו אחד שצריך ישועה בדבר כזה או אחר, השם נמצא שם בשבילו. ואם אדם יפנים את זה, והוא ידע, באמת יחזיר את זה ללבבו, לליבו עמוק, אז הוא בחיים לא יפנה לבני האדם. רק בתורת השתדלות, אבל הוא לא יאמין בהם. ארור הגבר ששם בשר זרעו. להאמין בבני האדם, להאמין במטוסים, להאמין בטנקים, להאמין בברזל. אנחנו לא מאמינים בזה. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. אני צריך לעשות את השט שלי, ודאי. הנהג בהם מנהג דרך אחרת. אנחנו לא עושים, הקדוש ברוך הוא לא אוהב שמשתמשים בניסים. הוא לא אוהב הנהגה ניסית, הנהגה טבעית. למה הוא לא אוהב הנהגה ניסית? מכיוון שאם בעולם הייתה הנהגה ניסית,
אז היה מבטל את הבחירה. אנשים היו רואים ניסים, היה חייב לחזור בתשובה. הוא לא רוצה שלך בחירה. תראה שכאילו העולם יש לך, אתה יכול להסביר ככה, אתה יכול להסביר ככה, והוא עולם עושה את הכל פתוח. לא נותן, אם תראו לצורכם שאדם היה חוטא האמת במקום. מי שעושה עבירה? בחיים לא. אדם היה עושה מצווה מיד היה מקבל מיליון דולר. אין טובה, אנשים רבים לעשות מצוות. זהו, זה נהיה צריך לשאול. למה? יש כסף. אני יכול לעשות את זה. למה? אם זה היה, לא הייתה בחירה בכלל. ברוב העולם עשה עולם מלשון העלם, הכל נעלם. אנשים יכולים להכחיש את מציאות השם. להכחיש את מציאות השם. אחד הדברים שהכי מציקים לי, בתקופה הזאת, זה שאתה שומע אנשים, אני שבוע שעבר, הייתי אצל רופא שיניים, עם הילדים, אז היה שם איזו אישה אחת נכנסה, דיברה עם הבת שלי, היא אמרה שהיא מורה, וזה, בבית ספר ברעננה, מורה דגולה, וזה, תפן, מה עכשיו, מה זה קשור אליי? פתאום היא... אחרי שדיברה ודיברה, היא פונה אליי, היא אומרת לי, תגיד לי, אתה בתור אדם מאמין. עכשיו הבנתי שאני על הכוונת. כן, מה הבעיה? אז אחד שם, העובדת שם אומרת, הוא אדם מאמין, הוא רב. אומרת לה, עוד יותר גרוע. אני בכלל אתעשת. מה עכשיו? איך אתה מסביר את המצב? איפה היה אלוקים בשביעי לאוקטובר? אמרתי לו, איפה שהוא היה בשישי, ואיפה שהיה בשמיני. הוא תמיד נמצא באותו מקום, והוא מי קשה אלוהינו בכל קוראינו אליו. נו, אז איך אתה מסביר? אתם יודעים, דבר ראשון, מה קודם כל הכי חורה לי בעולם? אני אגיד לכם. תגידו לי, אם הייתה הצלחה גדולה למדינת ישראל עכשיו, במקום השביעי באוקטובר היה איזו הצלחה גדולה, הייתה באה ופונה אליי, וואה, איזה אלוקים, מדהים. היית יכול עזר לנו? היית אומרת לו, בחיים לו. כי הצלחות זה אנחנו, ופשלו זה שלו. מבינים איזה חשיבה מטורפת? כשלא מצליחים, איפה אלוקים? כשמצליחים, שיחקנו אותה. חתיכת אפס. תגיד לי, לא הבנתי. סיפרתי לכם פעם, מה אמרתי? בן אדם נולד לו בן, אבל כשאני תגיד מברוק, נולד בן לאחוק. וואלי, חזק, וואלי הכבוד. כשנולד לו בת, תגיד תודה בכלל, הוא סיפר לך. יש כאלה שהוא בא להגיד לך, הבת שמתחתן, נולד לך פעמיים מזל. דוקר כל מזל טוב שאותה לך בת, תיבדתי עד היום. יונתי בחלבי הסלע, בסתר המדרגה, אף אחד לא יודע. ואם נולדת לבת, אז מה הוא אומר? אשתי הביאה בת. זה לא אני. בן, אני נולד בן. זאת אומרת, בעיות, זה היא. הדברים הטובים זה אני. זה אחד הדברים שהכי מציקים בעולם. למה כשיש לך בעיות, אתה זורק את זה על הקדוש ברוך הוא, וההצלחות שלך זה שלך. כוחי ועוצם ידי. זה מטורף, או שהכל אתה, אם הבעל הוא אלוהים מכוח הרב ועולד הסוף, הכל זה אתה דפוק. למה תמיד שיש בעיה, כולם באים לחגתי, איפה אלוקים? איפה אתה? בואי נשאל שאלה יותר מדויקת, איפה אתה? תגידי לי, איפה את, גברת? את מדברת על אלוקים, איפה את? מה את שומרת שבת? מה את מקיימת את המצוות שיש לך בכלל לבוא מקום לבוא בטענה? יש למישהו איזה פנייה, איזה פתחון פה כנגד האלוקים? ההתפאר גרזן על החוצר פה? אתה? אבל אני לא עניתי לכך. אני אמרתי לכם מה אני אמרתי לך. אמרתי לגברת, את יודעת שהיו שם 3,000 מחבלים וכל אחד היה לו כל כך הרבה נשק. טוב, סיפרתי לכם את זה הרבה פעמים את מה שאני אומר. הם יכלו להרוג, זאת אומרת, אם היו דפוקים, היו הורגים 30,000. כי כל אחד שהורג 10 עם קלצ'ניקוב, הוא אפס. זה רק, זה אוכלת עירייה, זה רק לקצור. וגם רימונים, וגם טילים, וגם טילי לאו, וגם RPG, וגם... מה לא? תעשו חשבון, 30, אמרתי לה, 3,000 כפול 10, כל אחד יורג, זה 30,000. ונהרגו 1,400 איש, שזה מטורף, אבל זה ברחמים גדולים. אמרתי לה, ותארי לך שבוא מתקשרים לחברים שאתה רואה שיש לך פתוח ומצבור, כנסו עד 10-20,000 מחבלים. מה היינו עכשיו? מה היה קורה עכשיו? אני לא יודע מה עד עכשיו הרבה זה היה נגמר. אם בכלל. אז את שואלת אותי איפה האלוקים? בתוך החושך, בתוך הסתירת לחי, היה שם השגחה מטורפת של האלוקים, שהוא לא נתן להם לעשות את זממם. הוא דפק להם את השכת. מי ששמע את הנאום של נסע לגבי שישי, אני לא שמעתי, רק אמרו לי שהוא אמר, ושמעתי את זה לפני זה באיזה דוקטור אחד, יש איזה דוקטור אחד, לא יודע מה, הוא מומחה למזרח התיכון וכו',
הוא הציג תסריט שהם בכלל התכנון שלהם היה, אומר איזה ניסים היה, התכנון שלהם היה שעזה מהדרום ומהצפון חיזבאללה באותו שעה יפתחו במתקפה והם יקבשו את הקטע הזה והם משם יתקדמו לפה, הם יוכלו לכבוש את חיל האוויר. בקיצור, היה להם תוכנית הזויה, וביחד עם ערביי ישראל. נסראללה ביום שישי הזה אמר, ככה אמרו לי, אני לא יודע מי ששמע אותו, הוא אמר, הערבים לא חיכו לנו והם יצאו לפני הזמן. אמר את זה? אמר. זאת אומרת, רבותיי, עכשיו תגידו לי כמה ניסים היה. תראו לעצמכם שבאמת חס ושלום תוכנית שלהם הייתה מצליחה. אלה באים מפה, אלה באים מפה, שבשתי המקומות לא היו מוכנים. גם בצפון לא היו מוכנים. והערבים של ישראל של יו, שהיו יוצאים, בואו ספרו לי, ידידיי, איפה התסריט הזה היה נגמר. אתם לא רוצים לחשוב על זה, נכון? אף אחד לא רוצה לחשוב על זה. למה את זה לא מספרו לציבור? שהאלוקים השתבח שמו והתעלה לעד. הוא שמר עלינו, והוא שומר עלינו, והוא ישמור עלינו, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. והוא דפק לערבים את השכל. אתם יודעים מה הוא אמר? למה הם יצאו להרוג? כי הם שמעו שיש מסיבה, ובשביל המסיבה הם יצאו. הבנתם? בשביל המסיבה הם יצאו. תגידו לי אתם, רבותיי, יש אלוקים. אי אפשר לתאר, רבותיי, כמה חסדיו של הקדוש ברוך הוא עלינו. אם אדם לא מתבונן, תראו איך הוא נראה. הנה, תיקחו את פרשת שבוע האחרונה, תראו את כמה אדם יכול להיות הזוי. פרשת שבוע האחרונה ראינו את אנשי סדום, אנשי סדום והעבורה רעים וחטאים לאדוני, מאוד, אומר הפסוק. מה זה רעים וחטאים? אומר חזל, רעים בגופם וחטאים בממונם. רעים בגופם, חטאים בממונם. מדרש מספר שאם אדם היה מגיע לסדום, אין מצב של הכנסת אורחים. וכל זה היו עושים עם משנה סדורה. זה לא סתם, זה אידיאל. הוא מסביר לך על כמה הוא צודק. אסור לפרנס עניים. אתה משחית את העולם. אתה גורם לאנשים לא לעבוד. אסור לתת להם לאכול. שימותו, אבל אחר כך כולם ילמדו ללכת לעבוד ולהביא כסף. אוקיי. איזה יופי. אז לכן מי שנותן כסף לעניים צריך להרוג אותו. אם היה מגיע לסדום אורח, והוא היה ארוך, מכניסים אותו, משקיעים אותו למיטה קצרה, כיוון שהוא ארוך, חותכים לו את הרגליים כדי להתאים אותו למיטה. ואם הוא היה קצר, שמים אותו למיטה ארוכה, מותחים אותו עד שתולשים את דברי גופו. איזה יופי. ויאמר השם ארדנה ואראה כצעקתה הבאה אליי עשו קלה ואם לא ידעה. מי זה צעקתה? אומרים חזן, זה צעקה של אותה ריבה. ריבה זה נערה. מי זה הייתה הנערה הזאת? היא ביתו של לוט. קראו לה פוטית. מה היה עם פוטית? היא הייתה רחמנית, היא ביתו של לוט. סך הכל גדלה בביתו של לוט, שהוא גדל בביתו של אברהם, שהוא רמז חסד אורחים וכניס את המלכים. אתה הולכת לשאות מים? היא הייתה מחביאה בתוך הקד אוכל, והיה עני אחד שהיו נותנים לו מיטה לתת לו כולם אוכל. אנשי סדום היו עוקבים אחרי העניים לראות מתי הוא מת, כי אין אוכל. ואז רואים שהוא מת, הם נרגעים. רואים מי שאני אחד, וואלה זה לא מת. כל פעם באים הוא חי. מי מאכיל אותו? עקבו! ומצאו שזה ביתו שלו. אתם יודעים מה עשו לה? תראו איזה רחמנים אנשי סדום והעמורה. לקחו אותה, מרחו את כל גופה בדבש, והכניסו אותה לתוך חדר מלא דבורים ועקצו אותה עד שמתה. זה אנשי סדום רעים וחטאים. והכל בשם החוק. משנתם סדורה להם. רבותיי, כשבאו אורחים ללוט, שזה היו מלאכים, ולוט הכניס אותם הביתה, ואנשי סדום, ואנשי העיר, אנשי סדום, נסבו על הבית מנער ועד זקן. רבותיי, כל סדום מגיעים. אפילו ילדים קטנים, תראו איזה חינוך שורשי. איזה חינוך מדהים, אפילו ילד קטן, מה זאת אומרת? אורחים, בואו להרוג אותם. טוב. לוט פותח את הדלת ואומר להם, אל נא חי תרב. אני מתחנף לכם. כי על כן באו בצל קורתי. הנה נא לי שתי בנות, שלא ידעו איש, הוציאה נא אתן עליכם, ועשו להם כתוב בעיניכם. תראו איזה מטורף. הוא מוכן להוציא את הבנות שלו בלבד שהאורחים יישארו בבית. אמרים לו, תגיד לי, גש הלאה, האחד בא בינינו וישפוט שפוט, אתה נרע לך מהם. אנחנו נערוג אותך. אתה לשפוט אותנו? מי אתה לכלל? אתה תגיד לנו מה לעשות? המלאכים תפסו את לוט, הכניסו אותו הביתה, וסגרו את הדלת, ואת האנשים אשר פתח הבית היכו בסנוורים. אתם יודעים מה זה סנוורים? מכת עיוורון. מלאכים, כולם עיוורים, וכולם עוררים, וילאו למצוא הפתח. מה פירוש? מה צריך להיות כתוב? ובואי, ורחו הביתה!
מה זה מגיע בצורה פתח? תראו עד כמה האדם יכול להיות משוגע. הוא רואה שיש לו כאן עסק עם האלוקים. שהשם יקרא, כולם עיוורים? מה קרה? קיבלו עונש. מה הם חפשים? את הפתח. עדיין רוצים להיכנס להקוד את לוט, עדיין לקחת את האורחים. אז אתם מבינים עד כמה בן אדם יכול להיות משוגע? זאת אומרת שאדם יכול להגיע לכזה טמטום, לכזה אווילות, שאיך אומר שלמה המלך? אם תכתוש את האוויל במכתש, יודעים מה זה מכתש? יש אלי ויש מכתש. יש את המכתשת, שזה החלק התחתון, שזה עשוי ממי שראה פעם, זה עשוי מברזל כזה, איך זה נקרא? זה לא ברזל, זה מחושת. ויש את האלי. אומר שלמה, תכניס את האוויל, את הטמבל, תכניס את המכתש, תכתוש אותו, תוציא אותו, יישאר אותו טמבל. לא עזור. אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור יבלטו ממנו, יישאר טמבל. יש אנשים עד רגע זה, אומרים, החמאס בסדר. יהודים, אתם מגזימים, זה רצח עם. תגיד לי רבותיי, כמה אדם יכול להיות טמבל? היום סיפר לי הרב רון דניאל, מהאברכים של הרב רון דניאל נשמע, הוא סיפר שהרב מאיר אליהו אמר, שהרב מאיר אליהו סיפר שאישה אחת התקשרה אליו, אחות בבית חולים, שהיא לא יודעת מה לעשות, הביאו לה לטפל במחבל, והיא לא רוצה לטפל, אני לא מסוגל. מה אומר לה מחבל על הדבר הזה? תרפאי אותי, חכי שאני אצא פה לשחט את כולכם. אני חייב לטפל בו. אתם שומעים מה שזה? הוא בתוך הבית חולים שלך. הוא אוכל פה. עמית שיהיה בריא סיפר לי. יש איזו אישה אחת סקנה מאלה השבועיות שהיו שהחזירו אותה, היא הייתה מטפלת בהם שם, מוציאה אותה, מביא אותה לפה לבית חולים, מטפלת בהם. היא הוציאה ילדה אחת עם אמא שלה משם שהייתה צריכה השתלה, משפחה יהודית נתנה לה כליה, או לא יודע מה זה היה, כליה נראה לי. ומה אומרת לה הרביה? אני לא מבינה אתכם, אתם היהודים, מזנונים. אמרת לה, למה? אמרת, וואלה, הלוואי, קלה, ייתן לי שהילדה הזאת תהיה שהיידי תארו בכולכם. היא מקבלת פה כליה. אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, זה הזיה! והם אומרים להם, לא, לא, הם לא מתכוונים. הם הורגים בלי כוונה. הם לא עושים כוונות הארי, הם הורגים בלי כוונה. זאת אומרת, רבותיי, שתדעו לכם, מישהו טמבל רשע אפילו על פתחה של גדול לחוזר בתשובה. אם אנחנו לא נלמד מוסר, זה מה שרוצה הרמח"ל לומר לך. תדע לכם, לא תלמד מוסר, אתה לא מבין עד כמה אתה יכול להיות אטום. אנחנו יכולים היום לצחוק על אנשים כאלה, אבל תדע לך, אם אתה תדרדר, אתה מגיע למצב הזה. מה אתם חושבים, שאנשים האלה נולדו כך? אף אחד לא נולד כך. כל אדם נולד אדם, והוא בוחר לעצמו עם איזה חברה להתחבר, ועם איזה דעות להתחבר, ומשם הוא מקבל מעצב את צורתו ואת מציאותו. זה האדם. עולה אומר שלמה המלך, הולך את חכמים, יחכם. מי שילך עם חכמים, יחכם. ורועה כסילים, ירוע. מי שהולך עם טמבלים, יהיה טמבל. תחליט אתה מי החברים שלך. תאמר לי מי חבריך, אומר לך מי אתה. מי שמסתובב עם חברה רעה, שלא יתפלא. שלא יתפלא. אם הבן שלך מסתובב עם חברה רעה, אל תתפלא שהוא יצא דרך תרבות רעה. אין דבר כזה. הרמב"ם אומר, דרך האדם להימשך אחרי חבריו, אחרי בני מדינתו, זה האדם. לא יעזור לאף אחד שום דבר. היום תראו את כל אלי ההון, וכל האנשים במקומות הגבוהים, כולם, גם אם הוא לא רוצה, הוא נהיה שמאלן. למה? כי רק אז אתה אם. אם זה ממש תימני, ישר מנפנפים אותך. היום כדי להיות, מה שנקרא, מישהו, somebody, להיות איש, להיות מן, הלו, אתה יודע מה אתה צריך להיות? שמאלן! תהיה טמבל? אתה איתנו. אתה עם שכל? אתה אהבל. וזה מה שחז"ל אומרים בזמן המשיח, אתם יודעים מה יהיה? בזמן המשיח, אדם שיש לו שכל ומתנהג בחוכמה, ימאסו בו, יראה חץ ימאסו. אין תוכחת, אתה לא יכול להוכיח אף אחד, אף אחד לא מקבל לך שום דבר. אפילו אתה מוכיח לו שחור על גבי לבן, הנה! לא, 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 אתה לא הבנת אותו. הדברים יצאו מהקשרה. איזה הקשרה? אתה עומד פה מול אויב מר ואכזר. מכרו לנו טוטים, שיקרו אותנו שנים, והם עדיין אוחזים במעשי אבותיהם בידיהם, עדיין באותן שטויות. די, הנה, ניבו לעיניים שלכם, תראו מה שקרה. די, תרדו מזה. זה לא אמיתי מה שקורה כאן. היום סיפר לי שחר שלי, איפה אין נקה? אבא שלו גר בקרניץ, בקריית קרניץ ברמת גן. הוא הולך להליכה בבוקר. אבא שלו יצוק, גדול.
עובד עבודה כפיים קשה מאוד שנים. הוא רואה בשתי אופניים חשמליות עם הערבים, נוסעים לכיוון שלו בשיא המהירות. נוסעים להעיף אותו. הוא מסתכל, הוא קולות שמגיעים אליו. הפילו אותו על הכביש. הוא רצה לשבור אותם. אז הוא הסתובב שהוא שכב על הכביש ונתן בעיטה לגלגל של אופניים בכל הכוח כדי להפיל את הערבים ולבוא לשבור אותו. אבל הוא עשה ככה, וברח. אז הוא התקשר למשטרה, אמרו לו, למה, איפה הם? אז הוא אמר, אני כבר באתי הביתה, להתקשר אליכם. למה התקשרת? לא, לא לקחתי איתי טלפון. אתם מבינים? זה כבר, זה פה בפנים. כשאין שכל, אין שכל. מי שיודע להכיר אויב, הוא מגדיר אויב. אויב זה איקס. באויב לא מטפלים. אויב הורגים. אין מה לעשות. רבותיי, אויב הורגים. הבא להורגך, השכם להורגו, זו מצוות עשה מדאורייתא. חייב להורג אותו. ואותנו שיקרו שנים, תואר הנשק, תואר המשק, תואר הגרביים. תסתכלו מה שנהיה לנו. כל זה דעות מפסדות של אנשים שאין להם דעת תורה ואין להם שכל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו לומדים תורה ואנחנו מתמקמים בתוך התורה, המוח שלנו מתיישר, השכל, הדעת, נהיה דעת נקייה, ואז אתה פתאום רואה דברים אחרת לגמרי. השמיים נפתחו והרי מראות אלוהים. פתאום אני מבין דברים אחרת. פתאום אני אחר. אני לא מכיר את עצמי. אנשים אומרים לי, הרב, אני לא מכיר את עצמי. אני הייתי אחר, הייתי אכזר, הייתי משוגע, הייתי זה, הייתי דעות אחרות, פתאום המוח שלי. וואו, מה קרה? כן, ידידי. עלו דברי כאש, נאום השם מוכפתי שפתה צהל. התורה זה כמו אש. אש, כמו שעושים ליבון לכלי, וזה מוציא החוצה ומפליט את כל הלכלוך, כך זה כשלומדים תורה, זה מתאר את האדם. ובשביל זה אתה יכול לראות אנשים שהיו רחוקים מתורה ורחוקים ממצוות, אבל כשהם ישבו ללמוד מוסר, התנקה להם השכל, אתה לא מאמין שזה אותו אדם. פתאום עדינות, הבן אדם הזה לא היה פה טיפת עדינות, מין גרם של עדינות לא הייתה לו. הבן אדם הזה היה גס, היה רע, היה אכזר, היה עושה דברים בכוח, בכפייה, היה מטיל חיתתו על אנשים. אבל אתה רואה איזה בן אדם, חילה אחי, חילה. פעם אתה צריך לחפש מחילה מתחת האדמה, להתחבן ממנו. איזה מחילה? הוא לא יודע את השפה הזאת בכלל. פתאום אתה שומע אנשים, רואים אדם מתפלל 18, זה מתפלל 18? אתה רואה אותו מתפלל בכוונה, בדבקות, אתה רואה אותו הולך, קונה לולב, קונה ארבע אמינים, בונה סוכה, הבן אדם חי! רגע שאדם באמת רבותי לומד את התורה של הדברים בו, זה מה שאומר הרב דלך, לא יכול לבוא לך התלהטות במצווה. אתה יכול לראות אנשים בחג סוכות, איזה שמחה יש להם על הפנים, אתה רואה את זה, שיש להם את היתרון יפה, שאת ארבע מינים. בשכל? תגידו לי אתם. התורה אומרת, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עצבות וערבי נחל, ושמחתם בפני אדוני אלוקים שבעת ימים. מילא היית אומר לי, תקבל מרצדס חדשה ותשמח, בית חדש, תשמח. מה יש לשמח עם כמה עלים, תגיד לי? יש כאלה, אולי אני חושב, אפילו אולי בורחים. אלא, יתראו רק 300. אולי 100. הדסים 70. ערבות 10. בואי נה 500 שקל ועוד כמה ימים זוכת על הפח. אתה תאמין לי, מה לעשות, יאללה, יצמח. ראיתם כאלה? לא ראיתי. ראיתי אנשים? שמחי! איך? איך מגיעים רבותיי לרמה שכמה עלים עושים אותך שמח? כי מי שלא מבין מה פירוש המילה מצווה, צוותא. צוותא, חיבור. כשאתה עושה מצווה, אתה מתחבר למי שאמר והיה העולם. מה יש אצל הקדוש ברוך הוא? עוז וחדווה במקומו, שם יש שמחה. אדם שעושה מצווה, הוא מתחבר על הקדוש ברוך הוא, הוא נהיה שמח. מאידך, אדם שעושה עבירות, כותב בעל התניא, עבירות, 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 אומר בעל התניא, הרי הנשמה שלנו באה מלמעלה. הנשמה לא שורה בגוף האדם, אל תתבלבלו. יש רק ניצוץ מהנשמה פה. הנשמה רובה נמצאת למעלה. יש השראה של השכינה, של הנשמה על האדם. נו, אז אם הנשמה נמצאת למעלה, איך אתה מגיע לעצבות? שואל בעל התניא. אור השם שורה עליך, איך אתה מגיע לעצבות? אומר בעל התניא, הנשמה מאירה לאדם, והוא אמור להיות שמח כל הזמן. אור השם מאירה לאדם, אבל מה? והיו חטאיכם מבדילים, עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם, האדם עושה חציצה עם העבירות שלו, ואור השם לא מגיע אליו, ולכן הוא שרוי בעצבות. אם האדם מצליח להכניע את הסתרה אחרה, הוא מגיע לשמחה. כך אומר בעל התניא. איך מכניעים אותה? אומר בעל התניא, כאשר האדם יושב ובוכה על עוונותיו, תראו משהו פלא, בוכה על העוונות שלו, שימו לב פלא. אחרי שאתה בוכה, אתה מרגיש שזה שמחה מיוחדת. אדם בוכה בכותל המערבי, בוכה בכותל המערבי, בוכה בכותל המערבי, בוכה, בא עם תשובה, עם תשוקה, עם תפילה מהלב לשם.
איזה הקלה אתה במשחק כזה, שמחה, משהו לא מובן. לכאורה, אחרי בכי כזה, היית צריך להיות בדיקה. לא, אתה הולך משבע, מה קרה? אומר בעלתן, כי אתה השפלת את הסטרה אחרי עד לאפר, זה הראשון שלו. ואז אין מרחק בינך לבין הרוב. אבל כשאדם מקיים מצוות, והוא עושה את זה בדבקות, בשמחה, הוא שרוי בשמחה גדולה. זה משפיע עליו השפעה גדולה ועצומה. בפרט, בפרט שאדם שרוי בעת לחץ, זה הרבה יותר. אם תראו היום את החיילים שנמצאים בשטח, חייל מקבל ציצית, תגידו לי, אם הייתם יוצאים את הציצית בבית, לא שמח כמו שם? חלומות בלילה. אתם יודעים, חובר את המרחץ לתתף בציצית? או שחיינו, אני לא יודע מה שמביא לו? ברוך אתה! אני אדמור לבר ככה. אני אדמור לבר ככה. מה זה? אתה עכשיו רואה את השם כל שנייה. איך אמר לי אבין, שיהיה בריח שלו השם ישמור אותו ואת כל החיילים. איך קוראים לאחיך? ידידיה בן אבי ושקד, הוא נמצא שם, אז הוא אומר לו, מה נשמע וזה, נו, השם יעזור, אומר לו, השם עוזר, אנחנו פה בשטח רואים אותו כל רגע. מי שנמצא שם רואה את השם, רואים את השם, עושים עוד מלכות שמיים, שומע על השם בעזרת השם, על השם הושיע, על השם מצליחה לה, אתה רואה אנשים מתעוררים, שם מרגישים את השם, אתה יודע כשאתה אומר מלכות שמיים במקום כזה? אני רוצה להגיד לכם רבותיי שאני לא מאמין שמישהו פעם בכיפור הרגיש כזו הרגשה מה שהם מרגישים שם, אני בטוח בזה. זה אתה מרגיש? אנחנו בידך כחומר. אני ביד שלך עכשיו, בוא נכון, אתה לא שומר עליי, אני בן! אתה יודעים מה קורה לך באותו רגע? אתה בדבקות כזאת שאני לא יודע מי יכול להגיע אליה. בקטע הזה אני מתלב. איזה כיף זה. ואני קרבת אלוהים לי טוב, אומר דוד. קרבת אלוקים, אלוקים זה מידת הדין. בתוך המלחמה זה מדדין, זה פחד. אבל בדין, בפחד, זה לי טוב. וואו, הפחד הזה מוריד את הסטרה אחרה, ואז אתה, אני בראש יאללה. לא סוג של פחד, אני לא מדבר חייל על פחד שהוא אסור. אני מדבר סוג של פחד כזה שאתה יודע שבראש היום אתה לא עוזר לי, אני מת. פחד כזה שאתה יודע שאתה חייך תלויים במורה התברך, ובלעדיו אין לך שנייה לנשום. ואתה איזה רגעים? שאני רוצה לומר לכם, אני מבטיח לכם, שכל חייל שיחזור משם יגיד לך, כמה שזה היה קשה, אני מתגעגע לרגעים של ההתעלות הגדולים עליו. תשמע, זה היה משהו שאי אפשר לתאר אותו. וזה פשוט שזה קרה. זה יותר מיום כיפור, אין לי ספק, יותר מנעילה של כיפור, שם הרבותיי הם כל הזמן בנעילה. יוצאים בלילה, איך שלח איזה מפקד כיתה, מחל. הוא שלח, מי שראה את ההודעה שלו, הוא שלח. עם ישראל, אתם ישנים. אני מתחנן אליכם. תתערבו בלימוד בלילה. רוב המבצעים שלנו זה משתיים בלילה עד חמש בבוקר. אנחנו בסכנות גדולות. תעשו טובה, תלמדו. שבו בחורים, תלמדו להצלחתנו. רק אתם הכוח שלנו. חיים את הקדוש ברוך הוא. אז זה יכול לבוא לאדם או בשעת מצוקה, או בשעת התבוננות. אם אדם מתבונן, הוא יכול להגיע לאותם הרגשות כמו שלא הוא במצוקה, כמו שלא הוא בתוך המלחמה, בתוך לימוד המוסר. אתה פה ואתה כבר שם. ולכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. תראה, בשולחים הודעות ששמחת גבעתי כל בוקר אני מקבל את זה, תניח תפילין ככה, אתה שומר עליהם. נכון, זהו זה. שם, מי ששם מרגיש את זה, מי שבתוך העסק מרגיש את זה. ולכן רבותיי צריכים לדעת. ואני חוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שכל אחד ידע. כל אחד שיושב וקורא תהילים, הוא שותף במלחמה. אפילו שאתה פה. כל אחד שיושב ולומד תורה, הוא שותף במלחמה. כל אחד שמתפלל על החיילים ועל כלל ישראל, הוא שותף במלחמה. ושותף גדול מאוד. ואל יבוא אדם ויאמר לי, הלו, מה, למה אתה יושב לומד, והוא נלחם, ואיפה אתה? אני אשאל שאלה מאוד פשוטה. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. תגידו לי, אם יש עכשיו אנשים שיושבים על מפות בעזה, בתל אביב או בירושלים, והם מכינים אותם לחיילים, חלק מהמלחמה? והם מסתכנים? לא. אז הם לא חלק מהמלחמה? או אחד עכשיו אני יודע, הוא רמטכ"ל והוא מתכנן את המלחמה עם מקום אחר, או אחרים שמסדרים את הנשק ומתקנים אותו מכונאים של טנקים, אתה יכול להגיד שהם לא במלחמה? למה הוא יסכן את עצמו ואתה לא? תגיד, החייל הוא כן מסכן את עצמו? מי שלוחם, לוחם. חלק היושבים על הכלים, כחלק יוצא למלחמה. צריכים לדעת רבותיי, מי שלומד תורה, הוא שומר. אף אחד לא ביקש מלוחם לבוא להיות לומד. ואף אחד גם לא ביקש מזה שלומד ללכת להיות לוחם.
תשמור את מה שיש לך. האמן לי, כמו שאתה רואה כל היום, תעשו טובה, שבו, תלמדו, תמלאו את הזמן שלכם, תקראו תהילים, תעזרו לנו מהמקום שלכם. רבותיי, צריכים שם ניסים, יימח שמם הרשעים האלה, יוציאו עכברים מהאדמה. אי אפשר לתאר. זה רק סייעתא דשמיא, אני אומר לכם, ניסים שקוראים שם זה פילי פלאות, פילי פלאות, רק להודות לקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים לתת את חלקנו. חלקנו זה יותר כוונה בתפילה. זה יותר לימוד תורה. אתה מסיים תפילה בבוקר, אח שלי, קח על עצמך כל יום אחרי התפילה שחרית. פרק אחד, שני פרקים, משנה אחת. יש לך מושג כמה כוח יש בזה, אל תחשוב על עצמך בתור בודד. קודם כל, למשנה אחת אין לה ערך ואין לה גבול. לפרק תהילים אחד אין ערך ואין גבול. אני קראתי סיפור, שמו סיפור אותה. הרב פרץ מרעננה. בא אליו יהודי ודפק לו בדלת. כן ילדי, הרב, אני עושה סעודת תודעיה. הוא מספר לו שהוא עושה סעודת תודעיה, שהוא היה במצב קשה, הוא הלך למות, הוא בקש מהרב להגיע. הרב לא מכיר את האיש מי יודע מה. לא מכיר אותו בכלל. טוב, כזו בבקשה, אני יודע. הרב הגיע לשם, ראש המודד זה 19 איש, הוא ה-20. אתה מכיר אותו? לא. אתה מכיר אותו? לא. אתה מכיר אותו? לא. אבל כל האנשים שהזמינו לא מכיר אותם. מי אומר, מדרו בזה? זה סעודה, זה ככה חברים שלך. אבל אתה בן אדם הכין סעודה, והוא עומד ואומר, אני אומר להם, אני יודע שבטח כולכם שואלים ומתפלאים, מה זה שהזמנתי אתכם בדיוק לסעודה הזאת? מה זה? בדיוק אתם שאף אחד לא מכיר אותי. וגם אני לא מכיר אותו. אמר להם, תדעו לכם, שהוא היה חולה, והוא הגיע לשערי מוות, והנשמה שלו כבר יצאה החוצה, הוא עלה למעלה. אמא שלו באה וצעקה עליו, לך מפה, תרד למטה, המקום שלך לא כאן. הוא אמר לאמא, אבל לא יכול. זה לא בכוח שלי, הוא אמר לי שהוא עולה. לך מכאן, זה לא המקום שלך. לך תחיה. הוא אומר, אבל בשמיים, הוא רואה שאין, הוא צריך לעלות. הוא אומר, הראו לי מן השמיים את כל זה. כל אחד איפה גר, אני זוכר את הכתובות. זה פרק תחיל מדלת. שכל אחד מכם אמר פרק תהילים ברפואתי. פרק אחד. הרב פרץ אומר, אני עמום. אני לא מכיר את האיש הזה, אני זוכר את השם שלו שנדעו לי. קראתי פרק תהילים אחד, וכל אחד אומר פרק תהילים אחד. ואמרו לו בשמיים, זכות התהילים שאין להרגו, אתה חוזר למטה. אמר, מה? פרק תהילים אחד? זה הכוח שלו? אבל יותר מזה. אנשים לא מבינים בעולם הזה מה זה כוח של מילה של תורה, אות אחת של תורה. מחזיקה עולם, יכולה להחיות מתים. אם אנחנו היינו מבינים את החלק, אתם יודעים, ספר תהילים לא נכתב לפי סדר המאורעות של דוד המלך. הוא נכתב בערבוב, אתם יודעים למה? כתוב, אם היה נכתב לפי סדר המאורעות, היה אדם יכול עם תהילים להחיות מתים. לכן הוא לא נכתב בסדר המאורעות. הוא נכתב בבלבול פעם זה ופעם פה ופעם שם. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מה זה כוח של פרק תהילים אחד. אז תהיה לך עכשיו, אתה אומר פרק תהילים אחד. בפלוני אומר שתהילים אחד. תעשו חשבון, 6, 7, 8, בן פורת יוסף, 9 מיליון יהודים, הוא נגיד ש-6 מיליון מתוכם, 5 מיליון נגידו, 5 מיליון פרקי תהילים. יודעים מה אני עושה בבית כנסת כל שבת? שגע אותה. אבל כל כבר יתרגלו לזה. תגידו, אנשים במלחמה ואנחנו נצאים הביתה לאכול, שבו פה, מחלק להם ספר תהילים מחולק, אומרים בלילה 3 ספר תהילים. בבוקר לפני קריאת התורה, עוד 3 ספר תהילים. מנחה, באים אנשים לשיעור, יש הרבה אנשים, 4-5 ספר תהילים. רוצה שבת בשיעור, עוד פעם 3 ספרי תהילים. וזה 11-12 ספרי תהילים כל שבת. אתם יודעים מה שזה? זה מטורף! כמה זמן לקח, זה לקח לאנשים? 5-10 דקות? מה זה נתן שם לחיילים? איזה עוצמות, איזה הצלות. פלוני לא היה צריך חלילה לחזור הביתה, ילד בן 20, חוזר הביתה מהתהילים שלך, אתה מבין על מה אני מדבר איתך? אתה התעכבת בבוקר עוד דקה בתפילה, אמרת איזה פרק תהילים אחד. הללויה, הללויה בקושו, מזמור לתודה. תגיד לי, אתה מבין מה אתה עשית? החזרת לאמא את הבן שלה. אתם שומעים היום את ההורים האלה שהילדים שלהם חטופים, הם מוכנים, לא יודע מה שיקרה, תביאו להם את הבן שלהם. תביאו את הבת שלהם. שכן שיש להם בר מן השתי ילדים בפנים. מסכנים! זה מטורף! החזרת לאמא בן או שניים שכאלה, יש אמא אחת, שמעתי אותה, 8 בנים שלה בתוך הגוף. 8 בנים שלה בפנים! אתם חושבים על זה? איך היא ישנה, איך היא הולכת, על מה היא חושבת, על רוי רובן, שימון, גלישון, לוי, מה הוא באמת שטובה בתוך המוח. ואתה זה שהצלת את הבן שלה, החזרת אותו הביתה, הפרק תהילים שלך שלי.
את גברת בבית שמה, בין לבין, מכל פטפט קשקושים בטלפון, לוקחת ספר תהילים וקורא כל יום כמה פרקים בבוקר גונבת, עוד כמה פרקים בצהריים, עוד כמה פרקים אחרי הצהריים, עוד כמה פרקים בלילה, מותר לקרוא בלילה תהילים. אין בעיה. בפרט בעת מצוקה כזאת מותר, לקרוא בלילה תהילים. תקראי. בפרט שהרב כותב שמישהו לא יודע ללמוד משהו אחר, זה מה שהוא יודע, שיקרא תהילים, שיבטל תורה. דבר גדול. אז אנחנו נבין, רבותיי, זה נשק. זה נשק הכי גדול שיש בעולם שלנו. זה התפילה שלנו. אז אם אדם, רבותיי, יראה באמת את הגודל של האחריות של כל אחד מאיתנו במערכת, ולא להרגיש כעוד זר, אני לא במערכה, אני לא גר בבארי, ואני לא גר בנחל עוז, ואני לא גר בזיקים, הלו! אתה גר במדינת ישראל, אפילו אם אתה גר בחול, זה אחים שלך, הם בסכנה, אתה מחויב לצעוק, אתה מחויב לזעוק, אתה מחויב להתפלל, אתה מחויב להרגיש חלק מהמערכה, אסור לאדם לפרוש מן הציבור. כבר אומרת מסכת תענית, שאם הציבור עושים תענית, על כל צרה שלא תבוא להם לישראל, גזרו תענית ציבור. או בתעניות ציבור הידועות לנו, כמו י"ז ותמוז, עשרה וטבת וכו', הבן אדם הזה לא מתענק, לא שהוא חולה ולפי ההלכה התירו לו לא להתענות, סתם לא בא לו. אז אה, אבל אני לא צם, אני צם בכיפור. יש כאלה חושבים שזה בחירות. אני לא בא לי, אני לא צם. מה שאתה לא צם? תענה לצום, אני לא צם. טוב, אומרת הגמרא, באים שני מלאכי שרת ומניחים ידיהם על ראשו. ומקללים אותו. אומרים, פלוני זה, האיש הזה, שלא ישתתף בצערם של הציבור, יהי רצון שלא יזכה לראות מלחמתם. שמעתם מה שזה? אתה לא היית בצער, אתה גם לא תהיה בשמחה. צריך להשתתף עם הציבור. משה רבנו, הגמרא אומרת, במסכת תענית, כשמשה רבנו היה מלחמה בין ישראל לעמלק, כתוב שמשה רבנו כשהיה מרים את ידיו, היה ידיו אמונה עד בוא השמש. אז משה רבנו היה מרים את הידיים, גבר ישראל, אז כשלא ידיים ילדות, אז זהו מגבר עמלק. אז כתוב שם, ויקח אבן, וישימו אבן דחתה וישב עליה. שואל את הגמרא, משה רבנו יושב על אבן? אתם השתגעתם? תראו לעצמכם, הרב עובדיה מגיע לפה, מביאים אבן, שמים הרב שם. אתם השתגעתם? הרב כדורי מגיע, מביאים לו אבן שם. הגיע בבא סאלי, רב שמעון בר יוחאי, מביאים לו אבן שם. משה רבנו. מה זה ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה? אומרת הגמרא, משה רבנו, מה אין להם, קרים וקסתות? שואל את הגמרא. תביא משה רבנו קורסה עם ארי קליינר. משה רבנו! אומרת הגמרא, משה רבנו לא הסכים לשבת על קרים וקסתות. למה? אמר, אני חייב להיות שותף בצער הציבור. אין במלחמה ואני יושב על קרים וקסתות, אני יושב על אבן. הבנתם את זה? חפץ חיים. מסופר עליו, כשהייתה מלחמה, ויהודים היו בשדה הקרב, החפץ חיים כל אותה תקופה ישן על הארץ. אמרו אותו, מה אתה עושה? אמר להם, שם בצער, הם בתוך המלחמה ונשאר למיטה, על הרצפה. אז אני לא אומר לשאול על הרצפה, אוקיי? אני אומר, רבותיי, בוא תגנוב לעצמך כמה דקות ביום ותתאמת. עוד שתי דקות. אבל הקפה! הרי התפילה, הקפה כמו לרב! קפה, נס! זה ברור שעשה לי נס במקום הזה. זה לא פשוט. אז מה, אני אפסיד אותו? עוד חמש דקות תשתה את הנס אח שלי. לא יקרה לך שום דבר, תאמין. עוד עשר דקות, קח פרק תהילים, שני פרקים, שלוש, ארבע, כמה שאתה יכול, קרא משנה אחת, תרוויח, תציל את עצמך ואת העולם כולו. זה כשיש התבוננות. כשאין התבוננות, רבותיי, בן אדם, מה אכפת לי, מה זה מעניין אותי, אדוני, אצפה סיפורי, אני לא קשור לזה, אני לא בעסק, אני גר פה, מה אכפת לי, אני לא שם. אוי ואבוי. זה אחד שפירש מן הציבור. אנחנו לא פורשים מן הציבור. אנחנו יראים וחרדים על כל שערה משערות ראשו של כל חייל וחייל. אנחנו מרגיש שזה אח שלנו, שזה הבן שלנו, שזה הנשמה שלנו, הילדים האלה. רבותיי, אתה שומע את הגילאים של אלה שנהרגו עד עכשיו, ולא יודע כבר 29 נהרגו, אני לא יודע כבר השם יצילנו. זה נורא ואיום. אני אומר לכם את האמת, אני כל הזמן ייחלתי והייתי בטוח שבעזרת השם ילכו ואפילו אחד לא ייפול. ואמרתי לכם, זה יכול להיות. אם אנחנו היינו עושים הכל כמו שצריך, זה רבותיי, כך צריך להיות. לפי התורה כך צריך להיות. הולכים, הורגים וחוזרים. זהו זה. אבל לצערי, נפלו כבר. ואתה שומע את המספרים של הגילאים שלהם? 21, 19, 20, פחד אימים. פחד אימים.
רק לחשוב על אותה אימא, אותה אבא, אותו אח, מי מלא. רבותיי, לא תעשה לידיהם של המחבלים תושייה, לא, לא. אנחנו יכולים להתפלל והם יראו, הרובה לא יראה, והכל שם ישתבש להם, והכל יחזור על המוח שלהם. לא חסר לקדוש ברוך הוא שיטות, תאמינו לי, לא חסר לו שיטות. אבל אנחנו צריכים להתפלל שבקשה בתוך הלחימה הזאת, שלא ירוצו אותם שבורים שם שנמצאים, שיזכו לחזור הביתה. יראו להם הביתה שלהם, זקנים ההורים האלה, כואב הלב. שיזכו ההורים לראות את הילדים שלהם בריאים ושלמים. זה העבודה שלנו, רבותיי, זה הכתובים בתפילה, תדעו לכם. מבחינת שכם, אני לא מבין היגיון איך אפשר לצאת משם. לא מבין היגיון. אומר לכם, מי שיוצא משם זה לא נס, זה ניסי, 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 לעשות בתח שיניים של העריות האלה. מה אכפת להם? יודעים שהם כולם ימותו הרי. מה, למה שישברו אותם חיים? רק השם דופק להם את השכל, מדפוק להם את השכל כמו שצריך, שהם יהיו בטוחים שהם יקבלו משהו, הם יקבלו משהו, כדור בראש הם יקבלו. אבל הם יקבלו משהו. אבל הם בטוחים, ואז הם ישברו את הקלף הזה. אבל תדעו לכם דבר אחד, רבותיי, צריך יותר מנס. אני אומר לכם, זה ניסי, ניסי, ניסים שהם יצאו משם. אז איך זה יקרה ניסים? תגידו לי אתם, ניסים יכולים לקרות בלי תורה, בלי תפילה, אין דבר כזה. כל אחד מאיתנו צריך להרגיש שהדברים נוגעים אליו אישית, זה חלק ממני, זה אח שלי, אחי ובשרי אתה, כולם מכל ישראל ערבים זה לזה, כולנו בני איש אחד, אנחנו, תדעו לכם רבותיי, אנחנו מחוברים אחד לשני בנשמה, בגוף, כל ישראל באו מאותה, מאותו מערכת, מאותו גוף, אוצר יש בשמיים ששמו גוף, כל הנשמות יצאו מאותה נקודה, כולנו אחים, כל ישראל אחים הם. אז איך אפשר רבותיי לחשוב על זה רבותיי, לחשוב על זה. אני רואה אותם, אתה רואה את הבחורים האלה, אתה רוצה לנשק אחד אחד, איזה ילדים, איזה נשמות טובות. רבונו של עולם, לראות אותם חלילה, אפילו אתם יודעים מה, אנשים היום מדברים על ההרוגים שהיו בפיגוע הזה, הנורא הרצחני הזה. אתם חושבים כמה פצועים יצאו משם, כמה נכים בנפש יצאו משם, כמה אנשים קטועי רגליים, כמו לעם התירה לי בחורים, אתה רואה שורות של אנשים בלי רגליים. מה זה מטורף, בלי רגל אחת. ואחד קם ואומר, אני שמח, אני חי, רוקד עם הרגל אחד, רוקד. תודה לשם, אין לנו על מה להתלומן, אומר. אלה הם בכלל לא חזרו הביתה. ניסים של הקדוש ברוך הוא, איזה דבר זה. רבותיי, אנחנו קיבלנו סטירת לחי מצלצלת, אם לא נתעורר איך זה חבל. חבל, צריך לקחת את זה בכל הכוח, וככל שהיינו מורים, שימו לב, אנחנו נעת לאט ותרגיל עם הזה. הלחמה, היום. 30 יום למלחמה שהם, ארבע שלוות, תגידי מה אתה מסבירה, אתה עומר, מה נהיה איתך? הלו, כל יום זה הורים שמתקדשים בתוך הבית, זה חיילים שמוסרים את נפשה, אי אפשר לשבת ולחלום חלומות, לספור את הימים, והיה ככה ועשינו ככה, הכל טוב ויפה. רבותיי, יש בפנים נשמות, יש בפנים ילדים שרוצים לחזור הביתה, רוצים להתחתן, להקים בתים, להביא ילדים, ההורים שלהם רוצים להיות בחופה שלהם. מה זה הדבר הזה שאנחנו נשב ונחלום חלומות? כל אחד צריך להגיד בשלי השער הגדול הזה, אני אתאמץ, אני הולך הביתה, יש בבית טלוויזיה, אני לא אסתכל, אני אשמור על עצמי, כבוד החיילים, אני הולך ברחוב שזה מראה לא טוב, ריבונו של עולם, אני לא אסתכל, זה נכון? אין לך מושג כמה אתה מציל, אין לך מושג, אותי אנשים לא מבינים. אין לך מושג. הבן ישראל כותב, אנשים חושבים על צום. צום? מי יעשה צום? אנחנו דור חלש. דור חלש. פעם היו כאלה, מרן הרב עובדיה סיפר, היה אחד, הוא אומר, היינו באים בבית הכנסת, הוא אומר, הייתי ילד צעיר, 13-14, והיה אחד בן 90, היה עושה תענית הפסקה, בן 90, צם. אתם יודעים מה זה תענית הפסקה? צם, מי מוצא שבת עד יום שישי? בלי לאכול בלילה. מי רוצה שבת את יום שישי? אומר יום שישי, ערב שבת, ליל שבת, מגיעים לבית הכנסת, אומרים שבת שלום, שיוצאים לתפילה, הוא היה לוחץ לך את היד, היה זורק אותך מכל המדרגות, שובר לך את היד. אחרי שבוע של צום, מבוגר, בן 90. אומר הרב, אתם לא יודעים איזה כוחות היה לאנשים. אומר, מה אתה עושה? אומר הבן ישחי, מה אתה מחפש צומות? לא צריך צום. אומר הבן ישחי, תקשיב טוב, אם אתה אוכל, והאוכל מאוד טעים לך, ואתה מפסיק באמצע. ואתה עכשיו עוצר את עצמך מלאכול, עכשיו אתה מסיע את האהבה, זה יותר מכמה וכמה צומות. אז אני עוצר עכשיו, ואני עכשיו באמצע אומר תהילים. אתה מסתכל על הסטייק ואתה... הוא צועק לי, קח אותי, תקן אותי, ניצוצו, ענייני. אתה לא רואה בעיניים, זה... עכשיו אני קורא פרק תהילים. אפילו פרק אחד זה קשה. שיהיה למעלה סיילה להרים, באמת מעין יבוא עזרי. מעין יבוא עזרי, כמו שאומר לה, איזה שתי גדולות שלי. תהיה לי! שום כלום. רבותיי, הוא פרק אחד. אחרי שהוא גומר, בוא נעוד אחד.
בנו של עולם, החיילים שלנו מטענים, אני אוכל סטייק עוד רגע. שירה עוד רמקים כאביך השם. שם שימע וכולי, תנה עוזר כשבות לכל תחרונה עם ראש מוריה. אתה מצליח לזמור לדוד. מה הצלחתי שלוש? הסטייק מתקרר, עוד אחד. אני אוכל סטייק קר. אני אוכל עוף קר. אבל הנה אני עשיתי משהו לכבוד השם. רבותיי, זה כמו כמה וכמה תעניות כתוב. למה? שימו לב. מה יותר קשה? לא לאכול בכלל, לא לאכול ולהפסיק. כשלא נגעת, אז לא נגעת, זה כבר בעיה אחרת. זה כבר הרבה יותר קשה. לכן רבותיי אני אומר, בבוקר, בלילה הלכת לישון, תחטוף 5 דקות לפני השינה. תשאל מתוך דברי תורה. כל מי שיושן מתוך דברי תורה, אין פוקדים אותו חלומות רעים, שנאמר, בשבע ילין בא להיפקד רע. משבע, מי שמשבע מדברי תורה, לא פוקדים אותו חלומות רעים. זה קודם כל בשבילך. עכשיו, מה לך ילין? 5 דקות של תורה שלך מושג כמה כוח יש בזה? 5 דקות. יש לך את החיזוק היומי. הנה, בן אדם לקח לעצמו חיזוק היומי, ואללה בבוקר אני זמן, שרה מזמן, אתה יודע מה לפני השינה. כמה זה? אמרו לך. אתם מוצאים את החיזוק היומי הקטן הזה, וזה מגיע לחיילים, ואמרנו עוד דבר, זה הרבה אולי לא שמעו, מי שיקבל על עצמו, ללמוד כל יום בהצלחת החיילים, חיזוק יומי, אנחנו נותנים את זה לחינם, פה את הספרים האלה, כך, ובתנאי שהוא מקבל על עצמו, כל יום אני לומד בספר הזה. כך 5 דקות לפני השינה, זה לא לוקח 5 דקות. כך, יקרה את זה אפילו 2-3. למה? הדברים שאתה חוזר אליהם כמה פעמים זה נחד לך במוח. וזה דבר גדול. ישנת מתוך דברי תורה במקום שיש אנשים, השד הזה יורד לו מהחדר ככה. יש לו זרוע ברקן, ויושב לו ככה הטלוויזיה. משוך בך ובקורבך, יושב עם הטלוויזיה, אתה עם הטלוויזיה, יש כאלה מחמירים יותר. מה? יש להם טלוויזיה גם בשירותים, שלא יהיה לו הפסק. הוא רץ לשירותים, הוא ממשיך לראות, שלא יהיה לך ושלום, איך יהיה הפסק? הוא לא ידע מה היה, השם יצילנו, זה בעיה בהלכה. אז הוא הולך לשירותים. הרב שבתאי יהודה לוי, הרב שלום סיפר, אם אחד הייתי לחום בארצות הברית, עוד זה כזה שירותים, אני שלא מדברים בפנים. אבל אני מחכה, לא יכול כבר לעבוד, דופק אף אחד לא עולה, פותח, אני רואה טלוויזיה, יש לו כאן בתוך השירותים. חשבתי שאנשים זה מה צריך לחיים שלנו, כל יום לראות את המסך הזה, השם יצילנו. תלמד תורה, קיים מצוות, אתה מציל את עצמך ואת העולם כולו, את בני ביתך, את כל הסובבים אותך. אי אפשר לתאר רבותיי מה זה כוח של תורה. אי אפשר לתאר רבותיי מה זה כוח של תורה. מה זה כוח של מצוות? זה כוח של חסד. כל אחד משתדל כמה שיכול, לא משנה, חסדים, מצוות, תחטוף, תחטוף, עכשיו אנחנו מצילים את העולם. בעזרת השם יתברך רבותיי, כמו שכותב הרב פה, הרבנו, משה חיים מוצאטו, שתדע לך שכל הכוח שלך בעולם הזה זה על ידי לימוד התורה. זה על ידי הלימוד של המוסר, שאדם לומד ומכניס את הדברים הנפלאים הללו לתוך דעתו ולדעת. אם אני לא אלמד מוסר, אני אהיה פרא אדם. אני אלמד מוסר, אני אתיישר, ואני אגיע לישורת, ואני אוכל באמת לעבור את העולם הזה בשלום. עם אמונה, עם דבקות בקדוש ברוך הוא, עם יראת שמיים, עם שמחה בעבודה, עם תפילה בכוונה. ועל ידי זה, רבותיי, ודאי שאנחנו כולנו נזכה לחיים טובים ומאושרים, ואבא שלו העולם באמת יעזור, שיאמר די לצרותינו, שתחר אותנו, יפילו אויבינו ושמנו תחת רגליהם, וישמע בגאולה השלמה, כל החיים שלנו יחזרו הביתה בריאים ושלמים, בגופם, בריאים בנפשם, בעזרת השם, כל השבויים יחזרו הביתה בריאים ושלמים, העולם בעזרת השם יזכה אותנו, כמו שמה כל שופרו של משיח, שלמה ברחמים ובנחת, אין לי רצון ונאמר, אמן.